שלום חבר'ה, הגעתם לפינת הבישול של השף ג'רח. היום אנחנו נבשל פסטה על מצה חסה. אני מאוד, כידוע, אוהב מסורת ושונא לנקות צירים, ולכן החסה נשארה לי כבר משנת 67. אני מוסיף קמצוצי פסטה מעל, קצת כאלה, ועכשיו לזכר דוד המלך אני חושב שנוסיף מעט מים זקים, מים לדוד המלך. כבר מרגישים יותר טוב, והופ, מספיק. אוקיי, ועכשיו קצת נחפור, קצת נראה, אנחנו לא סתם כאן, חבר'ה לך. מה נגלה? הנה היסטוריה, פטרוזיליה מתקופת היבוסים, או שם היה זאת מלחמת העצמאות. תשאיר. אוקיי, נמשיך. מה חסר לנו? נוסיף אולי לימון. כן, לימון זה חשוב. אבל כרגיל, הופ, אתם יודעים איך זה עם לימון, קופץ גרעין, עם או בלי כיפה, עם או בלי גיבוי פוליטי. ועכשיו לך תוציא את הגרעין הזה שנפל. מה נעשה? אתה מנסה באמצעים עדינים, לאט, בנימוס, לא עובד. אולי נגדיל קצת את המאמצים, אי אפשר להוציא את הגרעין. אולי נוסיף ארטילריה, אולי ננסה בצורה כירורגית, אין שום סיכוי. אנחנו מנסים. תשמעו חבר'ה, למה להוציא? בואו נכניס עוד. יאללה, בלגן. תשמעו, לסיכום, מה שאני באמת אוהב להוסיף זה פלפל גרוס. פלפל גרוס מוסיף המון. אבל כפי שאתם רואים, לצורכי ביטחון יש גדר הפרדה. ואני החלטתי שאני לא עובר גדר הפרדה, והיא מה? אם יהיה ביטחון, או לפחות תחושת ביטחון. במקרה כזה אין מה לעשות, פשוט צריך ללכת מסביב, להביא את הפלפל. פלפל הוא מרכיב קריטי וחיוני בכל העיסוק הזה, אנחנו נביא אותו. קדימה. הפלפל הוא שלנו. אין כמו תחושת הניצחון בהשגת הפלפל הגרוס, ועכשיו רק צריך לחזור אל הסיר שלנו. קדימה. נחזור. כן. עכשיו הגענו לרעש שאני הכי אוהב בעולם, כזה שהפלפל יורד על כל הבלגון שלמטה וממלא אותו. הפלפל הוא שלנו. עד כאן חברים, פסטה על מצה של חסה. בשבוע הבא נארח את השף יסין.